פרשתנו, פרשת תולדות, עוסקת בין היתר בברכות יצחק לשני בניו, ליעקב ולעשיו. וכידוע, התורה אומרת, ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. למה כתוב ויאהב יצחק את עשיו, ואילו אצל רבקה כתוב אוהבת את יעקב? למה לא שניהם היו צריכים להיכתב בצורה שווה? יצחק אוהב את עשיו, ורבקה אוהבת את יעקב. למה זה ויאהב? נשאלת השאלה הנוספת בעצם, האם באמת יצחק היה כזה אדם תמים? עשיו הצליח לרמות אותו ולהערים עליו כשהוא שאל אותו, אבא, איך, כיצד מאסרים את התבן, את המלח? ויצחק לא הבין מה שקורה? אז מה תגידו, הוא היה עיוור והוא לא ראה? אז רבקה לא הייתה יכולה להתקן אותו, תדע לך שזה בן רע מעללים, תתייחס ליעקב בהתאם, הוא איש תם, יושב אוהלים, הוא הצדיק. למה הוא העדיף לתת את הברכות לעשיו ולשלוח אותו להביא לו את המטעמים? הוא עד כדי כך תמים? לא ולא. יש שתי אפשרויות לחנך ילד. יש ילד שסטה מהדרך, הוריד את הכיפה, פרש מהתרבות הדתית שהאבא והאימא לימדו אותו, ולפעמים הולך בדרך אחרת. ואז האבא נמצא בדילמה, לזרוק אותו מהבית, לגרש אותו, להדיר אותו מנכסיו, להתנתק ממנו, או לחבק אותו, להמשיך לאהוב אותו, ואולי יום יבוא והוא יתקרב. יצחק מלמד אותנו שהדרך השנייה, חיבוק, אהבה, קירוב, תביא את הילד בחזרה הביתה, תביא אותו בחזרה לדרך הרצויה. הוא הבין היטב את כל התרגילים של עשיו. איך אני יודע? כשמדובר ב... ברכותיו של יעקב, כשיעקב בא, הוא בא עם אורות של עיזים ומכוסה בפרווה, ואומר לו יצחק, הידיים ידי עשיו, וכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, בוא, אני רוצה קודם כל למשש אותך. אז רש"י אומר, למה הוא ביקש, ממה הוא חשש פה? מה, הוא הרגיש פה משהו לא בסדר. אז רש"י אומר, הוא התפלא. הוא אומר לו, יעקב, בעזרת השם, אם ירצה השם, אולי יקרא השם את, את דרכי. כלומר, פתאום משתמש במונחים שהוא יודע שעשיו לא משתמש. כלומר, יצחק הכיר שעשיו הוא לא תלית שכולה תחלת. ממילא, אז הוא הכיר אותו. לכן התורה אומרת, ויאהב יצחק את עשיו. הוא לא אהב אותו באופן טבעי, אבל הוא הכריח את עצמו, ויאהב, הכריח את עצמו לאהוב אותו כדי לקרב אותו. ותשימו לב, לכל אורך ימי חייו של יצחק, עשיו לא עשה שום דבר רע, חיבד אותו. אחרי שהוא נפטר, יצא כל התרבות הרעה לפועל, אבל הקירוב שהאבא קירב, סייעה לו לאורך כל ימי חייו. יוצא איפה? שאם נקלעים במצב כזה שבן פורש מהדרך, תחבק, תאהב ותכריח את עצמך לאהוב עם כל הקושי, ואז תשיג את המטרה הרצויה, שהוא יתקרב חזרה לבית. שבת שלום.